אז שלום לכולם. איך להפסיק להאחז במישהו שלא טוב לך? ואני אתן 6 צעדים איך לעשות את זה. זה מאוד קשה, יש לך מישהו שלפעמים הוא מחמיא לך ולפעמים הוא רע אליך, ולפעמים הוא מרעיף עלייך ולפעמים הוא הולך, ובסך הכל את מאוד סובלת שם. איך יוצאים מהדבר הזה? יש לי חיבור לשם, איך יוצאים מהדבר הזה? על זה אנחנו נדבר היום. אז אני שרנו, אני מנטור לזוגיות, לדייטינג, ואני עוזר לנשים לחזור לציר הכוח שלהם. כמובן, אני עוזר גם לגברים. אז בואו נדבר. דבר ראשון, כשאנחנו במערכת כזאת, אז אנחנו מספרים לעצמנו כל מיני סיפורים. אז בואי נצא רגע אחורה, ותסתכלי רגע על הסיפור כמו שחברה, כמו שהיית מספרת את זה לחברה. אם חברה הייתה באה אליך והייתה מספרת לך על הרומן שלך, כאילו זה קורה אצלה, מה היית אומרת? מה העצה שהיית אומרת לה? מה היית אומרת לה על זה? היא הייתה מספרת כל הסיפורים. מה היית אומרת לה? שנייה לצאת החוצה למעלה, פרספקטיבה. מה מישהו אחר היה אומר על זה? מה את היית אומרת על זה? ואני מציע בכלל לרשום את כל הסופרלטיבים שיש לך. אנחנו נשמות תאומות, להבות תאומות, להבות תאומות מאוד הולך היום. להבות תאומות, הוא הכי אוהב אותי בעולם, הוא הכי זה, הוא הכי זה. תרשמי את כל הסופרלטיבים, הוא הכי מיוחד, הוא הכי זה, הוא יודע. תרשמי את הכל, תסתכלי על זה. אז תבין, זה נכון באמת? אז למה אני לא מרגישה כזאת מקסימה לידו? זה נכון באמת? תסתכלי על הרשימה הזאת. זה מאוד מאוד צעד ראשון שמאוד יעזור. אז לצאת מהסיפור, תסתכל אחורה. צעד שני זה להבין שהתמכרות ואובססיה ואחזות זה לא אהבה. זה לא אהבה. תנזין פלמו הנזירה מאוד מפורסמת אומרת, מה ההבדל בין אהבה לאחזות? באחזות אני אומר, האחר, אני אוהב אותו, לכן אני צריך לעשות אותי מאושרת. אהבה אני אומרת, אני אוהבת אותו, לכן אני רוצה שהוא יהיה מאושר. אז היאחזות זה כמו ג'אנקי, זה התמכרות, זה אני נתפס, אני רוצה, אני מכור. לכן גם קשה לצאת מזה, אני מכור. אנחנו לא מרגישים נפלא כשאנחנו מכורים. אנחנו יודעים את זאת הרגשה של ההתמכרות. אז כשאני מודע, זה לא אהבה, אני מכורה. כבר התקדמתי, כמו בשיטת 12 צעדים. שלום, שמי שרנו, אני מכור, כולם מחיאות כפיים. למה זה מתחילים ככה? כי זה הכי עוזר. קודם כל, תודה במקום שלך. אין לך שליטה על זה, אתה מכור, זה לא טוב לך. אז צעד ראשון להבין, אני מתמכרת, אני באובססיה, אני נאחזת במשהו שלא טוב לי. זה הצד השני. צעד שלישי, בוא נבדוק את העתיד. איזה עתיד יש לי איתו? מה הנגזרת? אנחנו רואים מתמטיקה. מה השיפוע של הגרף? לאן זה הולך? אנחנו רואים לאן זה הולך. לאט לאט אני מאבד את הביטחון העצמי. אני כועסת על עצמי. אני מתחננת. אני מרצה. אני נהיית עצבנית. לאן זה הולך הקשר? פחות כיף לנו ביחד. לאן זה הולך? עוד מריבות. לאן זה הולך? לאיפה אני רואה את זה עוד 3 חודשים? עוד 6 חודשים? עוד שנה? איפה זה הולך להיות? תסתכלי על העתיד של זה ותביני שמה שיש היום רק יהיה יותר גרוע מחר. הרי מחר זה לא נהיה יותר טוב. כל יום את מאמינה שמחר יהיה יותר טוב, זה לא קורה. תסתכלי על העתיד. זה ייתן לך חיזוק. דבר רביעי, לקום וללכת. אז עושים גבולות חדשים ולא לפגוש אותו יותר. כמובן שאם את גרה איתו והוא בעלך, אז זה קצת יותר מורכב, ואז אני עובד עם נשים על לחזק את עצמי ולהכין את עצמי. אתה לא יודע, תלך, אבל תכיני את עצמך. אם אין לך רישיון נהיגה, תעשה רישיון נהיגה. אם אין לך זה, אם את לא מרוויחה מספיק, תארגני לך שתתחילי להרוויח. תצאי לעצמאות תוך כדי הקשר. אבל אם אתם לא גרים ביחד וזה לא המצב, אתם לא נשואים, אז פשוט קומי ותלכי, בלי שום קשר, ודיברתי על זה אתמול, no contact, בלי שום קשר. בהתחלה, זה יחב נורא ברור, זה התמכרות. זה כאב נוראי, זה נוראי. אבל כשאתה לא נוגע בסם, זה כמו שהפסקתי לעשן, הפעם הראשונה שלא לקחת ולא לקחת, ואתה כבר לא לוקח סיגר, פתאום אתה כבר מתרחק מזה, הכאב מתחיל קצת לשקוע. אם אתה לגמרי בנו קונטקט, אם אתה קצת מעשן, רע מאוד. פה יש שם סמס, זה רע מאוד, זה מחליש אותך. אז no contact מאוד עוזר. No contact זה שולח אותך, וזה לסעיף הבא, שולח אותך לסעיף מספר 5, זה למלא את החור הזה, כי נוצר מיד חור, ברור. היה דרמה, ואקשן, ואוהב, והולך, ועושה לי, ומעשה לי, ואני קורבן. כל הדרמה הזאת מילאה לי איזה מקום, הרי בחרתי בזה, אנחנו מבינים, כי זה מילא לי איזה חור. אז עכשיו החור הזה נפתח, אז בואו נמלא אותו, נמלא אותו באור. מה זה באור? באור זה בפעילויות, בחברים, נתחיל לברר מה אני אוהבת, לעשות דברים שאני רוצה, שאני אוהבת, להיות חלק מקהילות, שיהיה לי חיים מלאים, למלות את זה באור, כן יש חור. לא סתם בחרתי בדרמה, כי יש לי חור על החור, הוא לא קשור אליו, הוא חור עמוק שלי, עכשיו הוא נפתח, הפלסטר ירד, ולא אחלה פלסטר בכלל, פלסטר גרוע,
אני חושב צריך למלות את זה בו. למלות חיים, לעשות חיים. לעשות לעצמי חיים מלאים. מכל ההיבטים שאמרתי, גם חברים, גם פעילויות, גם לברר מה אני אוהבת לעשות, מה אני רוצה להגשים מעצמי, כאלה דברים. עכשיו, זה מאוד קשה. לכן צעד שש בעיניי הוא לגשת לעזרה מקצועית. אני לא בא אומר לכם רק אליי, למי שאתם רוצים, לכו לעזרה מקצועית, מישהו שהוא כמוני, שיכול לקחת אתכם ולעזור לכם, לבנות את עצמכם, לחזור לציר הכוח שלכם, לבנות לעצמם חיים עצמאיים, ולשמור על עצמכם בנו קונטקט הזה, ולהבין שהייתם באובססיה ואתם עכשיו בגמילה מהתמכרות. מישהו שיעזור לכם, זה קשה לבד, זה אפשר, אפשר לעשות את זה לבד, אבל זה קשה. עם עזרה מקצועית, אתם מוזמנות ליצור איתי קשר, ונעשה שיחה, נדבר על זה. אתם מוזמנות לכתוב לי קומנט ואני אגיב לכם. לעשות לייק, לשתף, ובאמת, תפנו לעזרה מקצועית, אם לא אליי, אז למישהו אחר, זה יעזור מאוד, לקבלו כיוון, מישהו אובייקטיבי שיכול להסתכל על הדברים ולעזור לכם, לחזור לצר הכוח שלכם. אני מזכיר, יש גם את הקורס שלי, הוא אחלה קורס זוגיות, הוא בדיוק מלמד את הדברים האלה, איך לשמוע על עצמך, גבולות, להיות עצמי, לחזור מאובדן עצמי, בדיוק כל הדברים האלה, יהיה לכם את זה לתמיד, מוזמנים להסתכל עליו, ואם אתם רוצות, אבחון אישי, מה מעכב אתכם ספציפית בדרך לזוגיות, יש פה גם את הלינק הזה. שיהיה לכם בהחלט יום מקסים, ואיך הסינים אומרים, לא יום מקסים, יום מאתגר, יום מעניין, להתראות.